שאין לך שום בחירה. את קיימת? לא, אני דיברתי ספציפית על חלומות. לא, דיברנו על המציאות. לא, דיברתי גם על המציאות. רגע, כי אם את אומרת לא, במציאות אני בוחרת ובחלום אני לא בוחרת, אז מה ההבדל בין המחשבה שלך עכשיו על השולחן לבין המחשבה שלך על מה? את אומרת, כאילו מה? בלילה שמגיע שעה 9 מישהו משתלט לי על המחשבה ומחליט לי מה אני אחשוב? ואני אגיד שכן. אז מי מחליט לך בלילה על מה תחשבי? מישהו אחר. אז אם הוא קיים, אז מה קורה עכשיו? מה הוא עושה עכשיו? מי מחליט לך עכשיו מה תחשבי? מי שמחליט לך מה תחשבי עכשיו, הוא מחליט לך מה תחשבי בחלום עבור ההוא שבתוך החלום. כאן זה בשרשרת, אנחנו עולים עוד אחד אחורה. אבל הטעות שלך, ברכאות ההוא, זה שאת אומרת, לא, אני לא חווה בחירה. אני לא חווה בחירה, פירושו, אם לא היית קיימת. תראי, עכשיו יש פה משהו, נכון? שולחן. בוא נגיד לא שולחן, נגיד בחוץ שמש. עכשיו, מי מחליט שיש שמש? מישהו מחליט? נגיד שזה הקראי, בסדר? או הקראי או מחליט, נכון? או גם וגם. או הקראי או מזה, או גם וגם, בסדר? אבל בסוף יש X שהוא סיבת השמש, נכון? או שזה X הקראי, או שזה X סיבתי, או שזה X גם וגם, בסדר? או שזה X אין הבדל, או שזה X אחד, לא משנה. יש בסוף X כלשהו שהוא מתאר את סיבת השמש, או את למה השמש פה. עכשיו, את חובה שאת הסיבה של השמש שם? את רואה? לא. עכשיו תסתכלי. אם לא היית קיימת, אם את לא היית קיימת, והייתי שואל אותך כאחת שלא קיימת, תחשבי שאת לא קיימת, ואני שואל אותך בתור מישהו שלא קיים. מי מוזיז את השמש? את אמורה להוזיז את השמש, כי אם את לא קיימת, אז מה נשאר? המציאות. אז אם המציאות נשארה, אז את מוזיזה את השמש. את מבינת עוד מה אמרתי עכשיו? רגע, מה שאני טוען, שבגלל שאת חושבת שאת קיימת, לכן את חובה שאת לא בוחרת את השמש. אוקיי, וזה בעצם אומר שאת חובה שיש לך ישות עצמאית. להגיד, תתרכזו טוב, הדיון על זה שבן אדם חושב שיש לו בחירה חופשית חלקית, זה בעצם לבוש של יש לו ישות עצמאית. אבל להגיד שיש במים, רגע, שנייה, חכי, שנייה. נכון, שנייה. מה שאני בא לומר, בן אדם שאומר שאין לו בחירה חופשית, הוא עדיין חווה שיש לו ישות שקיימת באופן חופשי, בלתי תלויה במשהו נוסף. את חווה שיש מקום שלך ומקום של המציאות. זאת אומרת, אני לא המציאות. את המציאות? אני אשאל אותך, בחוויה שלך, את המציאות? אם את בחווה... תלוי מתי, זה משתנה. עכשיו, בחווה שלך את המציאות, אתמול, שלשום, מתישהו, את תמיד בחווה שלך שאת המציאות? כשאת אומרת אני, את מתכוונת למציאות? תלוי מתי. עכשיו שאת אומרת לי, תלוי מתי, מה את מתכוונת? תלוי מתי זאת, נכון? למי אתה מתכוונת שאתה שואלת? למי שאת חושבת שאני מתכוונת. עכשיו תסתכלי, השמש... אם כשהיית אומרת, אני הייתי מתכוונת למציאות, והייתי אומר, מי מוזיז את השמש? מה היית אומרת? אני, נכון, זה מה שהיית אומרת. אוקיי, אם הייתי מתכוונת. זאת אומרת, עכשיו, האם את מוזיזה, מה הבנת לפני שאני אומרת? שהתשובה תלויה איך שאני, ומי אני... מי מוזיז את השמש? תלוי מי את. נכון? עכשיו. אני שואל אותך, את מוזיזה עכשיו את השמש בחלל שלך? לא, אמרת שלא, נכון? למה לא? זה אומר שמבחינתך את לא המציאות. כן. עכשיו, להגיד אני לא המציאות, זה בעצם להגיד יש את המציאות ויש אותי. כן. זאת אומרת שאני קיימת באופן נפרד למציאות, שזה נקרא ישות עצמאית. המציאות לא ממלאה אותי, לא מהווה אותי. הבנת? כן. זה נקרא סוג של יש לי בחירה חופשית חלקית. אני קיים... אני לא הכל, אבל אני קיים. תסתכלו, כן, שנייה. הרעיון שלי יש לי בחירה חופשית חלקית הוא לבוש של אני קיים באופן חלקי. כי זה או שאין לך בחירה חופשית בכלל, דיינו אתה לא קיים בכלל, דיינו אתה בוחר את הכל. להגיד אין לך בחירה חופשית בכלל, הפירוש האמיתי של זה, זה אתה לא קיים בכלל. ולא קיים בכלל, אז אתה הכל. או שיש לך בחירה חופשית על הכל, זה גם להגיד, ולהגיד שיש לך בחירה חופשית על הכל. בעצם אתה הכל. בעצם להגיד אתה הכל.
אבל להגיד יש לי בחירה חופשית חלקית, זה בעצם להגיד גם אני קיים וגם המציאות קיימת. אני והמציאות. כי אם יש אני והמציאות, אז אני מחליט על דברים מסוימים, המציאות מחליט על דברים אחרים. אז אם יש במה... רגע, חכי, חכי, חכי. זה הבנת? מה הבנת? והשאלה שלך נכונה, מה הבנת? אנחנו דיברנו ספציפי, קודם כל כשאני שואל מה הבנת, את יכולה גם להגיד הובנה כללית, לאו דווקא לחזור ספציפי על זה. אבל תסתכלי, אני, את אמרת שאת חובה שאין לך בחירה חופשית. אמרת קודם שחובה שאין לך בחירה, אבל אמרתי, אם באמת היית חובה שאין לך בחירה, אם היינו הולכים עוד צעד אחד אחורה, אין לי בחירה, ונלך, למה אין לך בחירה? כי משהו מהווה אותך וכו' וכו', אבל זה היה מעלים אותך לגמרי. אבל אם זה מעלים אותך לגמרי, אז יש לך בחירה חופשית על הכל. כאילו לא שייך שבן אדם יגיד, אין לי בחירה ואני קיים. כן, אם אין לך בחירה, אתה לא קיים. למה עברתי להיות חלום ולהיות ה... עכשיו, את שואלת שאלה אחרת, זה הבינו כולם? מה אתה מבולבל? רגע, אני רק לך יענה. ואת אומרת, כן, אבל נראה שאמרנו במאי, אז הפרדנו אותו משאר הדברים, אז גמול הבחירה, נכון? זו השאלה של החלום בתוך הלום, מי ברא את אלוהים, מה לפני, נכון? לא, אני רוצה להנסיף משהו לגבי זה, אני פשוט... וזה רק בצורה של דימוי. נכון, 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 וזה רק בצורה של דימוי, וכו' וכו' וכו', זה רק בדימויים. כי בשורש אף אחד לא בוחר, אף אחד לא בוחר כי אין שינוי, אין בכלל שינוי. את יכולה להגיד עצם זה שיש שינוי פעולה, זה כבר אומר שאין אחד. זה אומר שיש עוד ישות, אם יש עוד ישות, אז הוא לא בוחר לו. מה הבנתם? מה אתה לא הבנת? אני יכול לשאול, אם נגיד אני הולך ברחוב ודרס אותי אוטו, זה בבחירה שלי, ואני מחלתי את זה. שאתה אומר שלי, למי אתה מתכוון? תסביר לי למי אתה מתכוון שאתה אומר אני, ואני אסביר לך... לא לשאול, לא לדניאל, לא לאפריים. לנשמה שלי, אני לא יודע, אבל איך משהו... הנשמה שלך זה עדיין לא. לא, היא לא בחרה את זה. הישות הזאת ש... לא, לא, היא לא בחרה. אני, אז למי? הישות, הנשמה שלך היא הכל? אתה הכל? אני הכל. זאת אומרת, אני בחרתי שהאוטו ייכנס לי? אם אתה הכל, אז האוטו נמצא בתוכך. האוטו, אם אתה הכל, תסתכל, תסתכל. לא, אני מקשיב. אם אתה הכל, הכל, אז איפה האוטו נמצא? בחלום שלי, בתוכי. בתוכך. אז אתה בחרת שהוא ייכנס בשאול. אבל יש הרבה אוטו עם החלום שלי. אתה האם שואלים אותך מה אתה עובד, תגיד יצרן מכוניות. רבי נחמן אמר משפט יפה, אמר שיש לאדם לב לא שייך אצלו מקום. אם, כי מישהו פעם בא להתלונן לרבי נחמן, אמר, אתה יודע, לא מתאים לי המקום הזה. אז רבי נחמן אמר לו, מי שיש לו לב לא שייך אצלו מקום, כי הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. אם אתה, אם היה לך לב אמיתי, אם היית מנקה את הלב שלך, היית חווה, זה לא שאתה בתוך העולם, זה שהעולם בתוכך. אתה נמצא מחוץ למקום ולזמן, וכל הזמן וכל המקום נמצאים בתוכך. אז איך אתה יכול להגיד לא מתאים לי להיות שם? אתה בתוך עצמך. אם היית חווה שאתה בחוץ, אז מה זה לא מתאים לשם? אלא מה, אבל אף על פי כן, אנשים עוברים דירה. עכשיו למה? כי יש צמצום, אז בצמצום אתה כן עובר דירה. אם נגיד תהיה עכשיו שריפה, עכשיו תהיה שריפה, אני אברח. אבל למה אתה בורח? למה אתה בורח? אם הכל קורה בתוכך, אז למה אתה בורח? אז אני מסביר לך. אתה בורח, אני נגיד אברח, כי אני בחווה של צמצום. כי אני כאליעד בוחר, כי אני כאלוהים בוחר שאליעד יברח מהאש. זאת אומרת, יש כל מיני פרספקטיבות. אבל השאלה היא התודעה שלך, עד כמה היא באמת מפחדת מהאש או לא? יש בן אדם אומר, אין מצב שאני נשאר פה. יש בן אדם אומר, לא, אני יכול להישאר פה לנצח, ואף על פי כן אני עובר. יש את השאלה, משהו שואל למה... רגע, הבנתם? לא, לא, לא. יש בן אדם שיש אש, הוא בורח. אתה שואל אותו, למה אתה בורח? רגע, רגע. אני יכול לחבות את זה. רגע. כן, נסביר לך. יש בן אדם שיש אש, הוא בורח. אומרים לו, למה אתה בורח מהאש? רגע, הוא אומר, מה זאת אומרת למה אני בורח מהאש? מה, אני רוצה שישרוף אותי? אנשים רגילים. אבל מי שיש לו קצת שכל, מבין רגע, אבל מה אתה בורח מהאש? הרי האש נמצאת בתוכך. אתה, איפה אתה בורח? מה אתה בורח? אתה והגוף שלך וכל החדר הזה וכל העולם הזה נמצא בתוכך. לאיפה ברחת? מי ברח? איך ברח? אוקיי. אתה מבין? עכשיו, אבל אם אתה מבין שאתה זה העולם, אז למה אתה בורח? תשובה, אתה לא בורח. זה העולם גורם לך לברוח. לדוגמה, זה גם תשובה. זאת אומרת, העולם הוא... אני מייצר את העולם הזה.
שאתה אומר, אני... האלוהים, עכשיו, אני לא יודע... אז מה השאלה? אתה שואל, אם אתה מייצר את העולם, איך זה שאתה לא מצליח לחפות את השריפה, נכון? כן, אותו דבר. תשובה, תשובה. שאול לא מייצר את העולם. זה שמעלה מייצר את העולם. שהוא אתה. שהוא אני. תראה, תראה, תקשיב, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה. נכון? אני לא מביא את העלית שאתה אומר, אני לא יודע מי אני עכשיו. תסתכל, תסתכל. תסתכל, אני שואל לך שאלה, אם עכשיו יורד גשם, מי גורם לגשם לרדת? העולם שלי. מי אתה חושב? עזוב, לפני, עכשיו תחזור שעתיים אחורה ברצף. עכשיו אתה הולך ברחוב. ילד שואל אותך, תגיד לי, מי עשה שיהיה רעידת אדמה? מה אתה אומר לו? לפני שהגעתי לפה? כן. אלוהים. אלוהים, יפה, אני אגלה לך סוד גדול, זה אתה. עכשיו, כשאתה אומר אני, תתכוון לאלוהים. תחשוב שאתה אלוהים ואתה אומר אני. תחשוב שנייה שאתה אלוהים. אוקיי. תגיד אני, כאלוהים, מה אתה מרגיש? לא, אלוהים, אתה מרגיש, תחשוב שאתה תגיד אני ותתכוון לאלוהים. אני לא יכול להיות כזה אבל. אבל זה אתה, לא שאתה לא יכול להיות, בכלל זה אתה בכלל. מה אתה לא מבין? איך אני יכול להיות אלוהים? לא, לא, אני לא אומר שאתה אלוהים. אני אומר שתדע לך שאתה זה אלוהים. לא שהגוף הזה, בסוף, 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 בסוף זה גם אחד. כי גם אתה עצמך אלוהים. בסוף זה אחד. אבל לפני האחד, קודם כל תבין, אתה יודע מי אתה? אני עכשיו יודע כלום. אתה יודע, אז אני אגלה לך מי אתה. אתה זה אלוהים. נכון שסיפרו לך, אתה רק התבלבלת וחשבת שאתה בן אדם. אני חלק, אני אסתכל, אני אגיד לך במילים אחרות, אני חלק באלוה ממעלה, ככה אני מכיר את זה. אתה לא חלק, אתה הפאזל עצמו. אז אני, או זאת, מילאת אותי עוד יותר עכשיו, בסדר, אבל הבאת לי בונוס, אני הכל. אבל אני לא יודע, אני לא יכול להוריד את הגשם, זה לא בזכותי. אתה מוריד את הגשם, כחלק אתה לא מוריד את הגשם, אתה אבל מוריד את הגשם בפועל. אם אתה תחווה שאתה הכל... אם אני, איך אני יכול לחוות את החוויה שאני הכל? אם תהיה משוכנע שאתה הכל, תחביש, אתה הכל. אתה גם חלק וגם משלם. אם כשתראה מולך אריה רץ, אתה תבין שאתה מפעיל אותו, אז אתה תחווה את זה אחרת. אני אגיד לכם את זה עוד יותר. אם כשתראה מולך אריה רץ, לא תדע מי מפעיל אותו, ולא תדע מי מפעיל את עצמך, ולא תדע אם אתה קיים, ולא תדע אם אתה לא קיים, גם תחווה את זה אחרת. אז אתה תחווה את זה, את האלוהים הראשון. הבנת מה אמרתי? כן. אני אמרתי לו, אם אתה תדע שאתה מפעיל את האריה, אתה חווה את זה פרספקטיבה שלנו. ואם לא תדע שום דבר, בכלל אתה חווה את זה אחרת. זהו, זה מה שהחווה שלי הייתה עדיין מסוג של מפעול. כי הגשתי, אני מפעיל את זה. אם לא תדע אם יש אריה, ולא תדע אם הוא רץ, ולא תדע איך הוא רץ, למה הוא רץ, מי רץ, למה רץ, לא תדע שום דבר, אז בכלל חווית את זה אחרת. כי אני לא יודע שאתה בכלל יחד לך את הכל. יחד לך את כל הצורות. זה מה שאמרנו, שאם לא תבין כלום, שאם לא תבין כלום. אני לא תבין כלום באמת, אתה רוצה להגיד את זה. עכשיו תבין, איבן דקות. אל תקרא לי שאול, איך שאול. ככה ש... הוא לא קרא לך, הוא קרא למישהו אחר. קראתי לעצמי. אז הבנו? המשכנו הלאה. ומצד האמת, בעמוד 193 למעלה. ומצד האמת של המציאות שלנו, שנמצאת מחוץ לחלום, מנקודת המבט הזו לאדם שנמצא בתוך חלום, אין שום בחירה חופשית כלל, אלא כל מה שהוא חושב, מרגיש, רוצה, עושה וכולי. זה הכל ביטוי של מחשבתו של האדם שחושב את החלום. ואפילו ישותו העצמית אין לאדם שנמצא בתוך החלום. תתרכז על זה, ואפילו ישות עצמית. ואפילו ישות עצמית, אפילו ישות עצמית אין לאדם שנמצא בתוך החלום. כי גם ישותו העצמית של האדם שנמצא בתוך החלום, אפילו ישותו העצמית לא באמת קיימת כישות עצמית, אלא היא רק ביטוי וחלק של ישות אחרת, שהיא המחשבה של זה שחושב את החלום. מה זה אומר? זה אומר שמנקודת המבט שלנו, ההוא שבתוך החלום אין לו שום בחירה חופשית. ג'רי יכול עד מחר להגיד, יש לי בחירה חופשית, והוא יכול להתווכח עם תום ולהיים עליו. להגיד לו, אני אעשה לך ככה, אעשה לך ככה. אבל אין לך בחירה חופשית. כמה שאתה לי, תגיד, אני אעשה, אין לך בחירה חופשית. הכל, וכל מה שהוא עושה, אין לו בחירה. לא רק שאין לו בחירה, אלא אפילו אין לו ישות. הוא אפילו לא ישנו. אפילו להגיד, האם ג'רי ישנו? תום ישנו? כולה פריים. הוא לא באמת ישנו, הוא רק רצף של תמונות. איפה הוא ישנו? בוא נוציא את הפריים שהוא ישנו. הוא לא ישנו. מה אתם בינינו לג'רי? בוא נגיד שנוציא פריים. אתה יכול להגיד, הוא כן ישנו בפריים. הנה, נוציא פריים, תראה אותו. אבל זה לא נכון. כי בתוך הפריים... לא, כי בתוך הפריים עצמו, עכשיו בוא נחפש. באיזה נקודה נמצא ג'רי?
אם תלך על, אם תיקח את הפריים עצמו ותחלק אותו לכל הנקודות שלו. כן, אבל אם הפריים עצמו ממש תחלק אותו לרגע אחד, ממש לרגע אחד. בפריים, הפריים זה בעצם רגע, וברגע אתה כן נמצא. אבל ברגע אחד, במקום אחד אתה לא נמצא. איך אתה יכול להימצא ברגע אחד? אם עכשיו... אם אין לך מה להשוות. ברגע כן. ברגע כן, כי אתה משווה אותו בספייס של המקום. בספייס, אבל אני מדבר עליהם. אם נגיד ניקח עכשיו סרט. סרט. ונוציא פריים אחד, אתה תראה את ג'רי בפריים אחד. אבל זה לא באמת ברגע אחד, כי זה בכמה רגעים, כי אתה מסתכל על מקומות שונים בתוך ה... אבל זה בתוך מקום בזמן. בתוך התמונה. רגע, אבל אם אתה תיקח, רגע, אותו דבר. אני אקח פיקסל. ואני אקח פיקסל בפריים, איפה ג'רי נמצא? אין ג'רי. זה כמו עם העגלה, אתה מפרק אותה. אם תיקח מקום בזמן אחד, אתה לא נמצא. אבל אני מדבר עלינו. מה עלינו? כי זה פריימים כל הזמן, שמחוברים. כשתפריים תמונה, בפריים אחד אתה יכול לראות רק פיקסל. במקום בזמן אחד יש רק פיקסל. אתה לא יכול במקום בזמן אחד לראות יותר מפיקסל. איך אתה יכול לראות במקום בזמן אחד, אם נניח להחליט את זה למקום בזמן אחד? אין לך מהמקום השנה, אין לך כלום. אתה רואה נקודה. גם לא נקודה. נכון, אתה לא רואה שום דבר, אתה לא רואה שום דבר בעל משמעות. הלאה. אז מה אמרנו רגע? אז אמרנו שגם אין לישות עצמאית. למה? כי הוא לא באמת קיים, וזה רק ביטוי של אישות אחר, אוקיי, ובנוסף. ובנוסף, ובכל המבט של העולם שלנו שחיצוני לחלום, הרי שמצד האמת יש לאדם שנמצא בתוך החלום בחירה חופשית מלאה על כל מה שקורה לו בתוך החלום. כי כל מה שקורה לאדם בתוך החלום זה כל התגלות רצונו ומחשבתו של האני האמיתי של האדם, שהוא זה שחושב את החלום ושהוא נמצא בתוך העולם שלנו. תמשיך. וכאשר קורה לאדם איזה דבר נגד רצונו בתוך החלום, נדמה לו שלא הוא זה ששולט באירוע, והאדם לא מבין שהוא עצמו זה שעושה את כל מה שקורה בתוך החלום. ושאין שום דבר שקורה שקיים וקיים ושקיים בתוך החלום בלי שהאני הגדול יותר של האדם ירצה בעצמו שהדבר הזה יהיה קיים ושהאירוע יתרחש. יפה, עכשיו תאר לעצמך נגיד שאתה הבימאי של טום וג'רי. עכשיו פתאום יוצא לך ג'רי ומתחיל להתלונן, למה עשית ככה? למה עשית ככה? אתה אומר, סליחה, מי אתה בכלל? עכשיו, אבל, ואתה אומר, אם היה לו רק שכל, הוא היה מבין שזה, שהוא עושה את זה. כאילו, כי מי הוא? זה אני קיים. אז אם אני קיים... אם ג'רי היה קם ויוצא ואומר לבמאי, למה עשית? לא, לא, רגע, איך הגעת לפה? למרות שזה לא הגיוני, כי אם הוא יצא, איך הוא יצא? כן, אתה אמר לו. כן, לא, אבל הבמאי גם צריך להגיד לך צא החוצה תתלונן. כן. אבל אני בא להגיד שבעיקרון, מצד החיצוני, הוא שבתוך החלום, מה אתה אומר שאין לך בחירה חופשית? הרי אתה לא קיים, אם אתה לא קיים אז אתה חולם, אם אתה חולם אז יש לך בחירה חופשית על הכל. אתה לא יכול לדבר כאילו. כאילו אתה כלום. לא, אבל אם אתה כלום, כלום, אז יש רק את הבימאי. אבל הוא משהו. אבל מצד עצמו הוא הכל. ומצד הבימאי, אם הוא מתייחס לבימאי, אז הוא כלום. כן. אבל הבימאי יוצר אותו. אנחנו מדברים עכשיו מנקודת המבט של הבימאי. מנקודת המבט של הבימאי, אין לו שום מחשבה מה אתה חושב בפנים. נכון. הוא לא עושה מה אני חושב, מה אני רוצה. זאת אומרת, מבחינתו, מה שג'רי רוצה, זה מה שהוא רוצה. זה כמו שאני אשאל אותך לדוגמה, נגיד שעכשיו ילד מסדר את החיילים בפאזל, נגיד לו, תגיד לי, למה בלגו, סליחה, למה אתה שם את החיילים פה ולא שם? הוא אומר, זאת אומרת, זה מה שאני רוצה, נכון? ואם החייל יגיד לו, החייל לא יכול להגיד לו, אבל הכוונה היא כל מה שיש בתודעה החיצונית, זה מה שאני רוצה. זה רצוני. אני רוצה ככה, ככה רוצה, מה לעשות, זה מה שאני רוצה. אבל את לא משוכנעת שזה את. את אומרת, לא, אבל זה לא אני. אבל אם את משוכנעת שכל מה שקורה זה את רוצה, זה חוויה אחרת. לא, לא שמה העניין שלי. אני לא מבינה משהו אחר, אבל לא יודעת אם זה המקום פה. הבמה הזה, כן? נו. הוא משפיע לתוך התמונות. הוא מחליט להם תוכן. גם לצאת מתוך התמונה ולהתלונן, וגם להיות לפנים ולחשוב ש... הוא משפיע את כל התוכן מתוך עצמו, נכון? נניח. אבל באחדות, שיש את הכל ביחד, אז אחדות לא מופיעה לנו עכשיו מקרינה מבחוץ אלינו. למה לא? כי הכל קיים. היא מקרינה צורות שונות בכל פעם. נכון, את אומרת, אנחנו לא השתקפות של האחדות. באחדות יש הכל, ופה יש צמצום.
נכון, אנחנו השתקפות חלקית. בשביל זה יש נפרדות. זה למה? כי את לא יכולה לראות את כל האחדות, כי באחדות יש את הכל. אז מה אמרה האחדות? אמרה, איך אני אכיר את עצמי? איך מישהו יכיר אותי? בסדר, מה? אני כל פעם מציא חלק. אז הנה, זה, את רוצה לדעת מה זה אלוהים? זה ספר, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, בבת אחת זה אלוהים. אף על פי שהחלק יש לתשובה. כמו לא להמיץ על המערכת, אז אני אעשה לזה? את, אנחנו פה, כאילו, זה השתקפות של צורה בתוך האחדות. יש את כל הצורות. כל המציאות. כל האופציות. יש משפט של רבי נחמן שאומר, שכשבן אדם נמצא בהיכל המלך, למישהו מבזה אותו, אם עכשיו נגיד אתה הולך למלך. לא אותו מבזים. שנייה, עכשיו אתה הולך למלך. הולך למלך. ופתאום, כשאתה נמצא בזה של המלך, פתאום מישהו מתחיל לצעוק עליך. עכשיו, אם אתה בשוק, אז בוא נלך ככה. אם אתה עכשיו בשוק הולך, מישהו צועק עליך, על מה אתה חושב שהוא מדבר עליך, נכון? אבל אם אתה עכשיו נמצא, הולך למלך, וכולם כזה בעירת כבוד, פתאום מישהו בא לצועק את השם שלך. מה אתה חושב, שהוא פונה אליך? הוא מבזה את המלך. לא, אתה אומר, הוא לא פונה אליך. אני אעשה לך כאילו זאת כזה. עוד פעם. עכשיו, בן אדם הולך בשוק, מישהו קורא לו, איציק, איציק, קרא לי, איציק, אוקיי? אבל אם אתה עכשיו הולך לאיזה מלך, לאיזה מקום, שכולם שם מורידים נעליים ונכנסים, והכל כולם בשקט מחכים, מה שהמלך יגיד. ופתאום מישהו נכנס לחדר ומתחיל לצעוק איציק, איציק. עכשיו, אתה חושב שהם מתכוונים אליך? מה אני קשור בכלל? עכשיו אנחנו נמצאים בעצם של המלך. כנראה שהוא אומר למלך משהו. הרי לא יכול להיות שהוא מדבר אליי, הרי מי אני בכלל? הוא כנראה מדבר למלך. רבי נחמן אמר שאם מישהו מקלל אותך, אז אם אתה חושב שאתה בשוק, אתה בא ודיבר אליי. אבל אם אתה זוכר שאתה עכשיו נמצא בתוך ההיכל של המלך, זה אלוהים, ואתה בתוכו, ומישהו צועק, למה אתה חושב שהוא דיבר עליך בכלל? מי אתה שהוא ידבר עליך? ורבי נחמן אומר, ואז אם אתה מבין את זה, אז את כל מה שמקללים אותך, מבזים אותך, אתה אומר, זה בכלל מישהו, עכשיו, זה בכלל הוא כנראה בא לשבח את המלך. שמישהו מקלל אותך, אתה אומר, תראה איך הוא שיבח את המלך, תראה איזה שבח זה למלך. באנלוגיה אלינו, כשמישהו מבזה אותך, אתה אמור להבין למה בעצם הוא משבח את המציאות. דיינו בעצם, הוא משבח אותך כמציאות. כנפרדות. מישהו נגיד מקלל אותך, איזה טיפש אתה, נניח. למה אתה אמור ליהנות?